אתם מפריעים לי לבצע את המשימה? לא רוצה. אתה נוגע בי. אתה מוכן לא לגעת בי? עכשיו במשימה אתה מפריע. בוא בבקשה, בוא צריך. אתה מפריע לי לבצע את המשימה. אני יכול לדעת מה הסיפור? לא חייב לעשות. טוב, איפה הצו? יש לך צו? הנה עכשיו את הצו. כל הזמן צו, ואין שם לעשות כלום. אתה מפריע לי, אני שוחח איתו, אנחנו שני אנשי ביטחון, אתה מפריע לי למשימה. מה זה הצבא? המחבל הזה אותך יקר אבל זה... מגן! בשבילו אתה עובד מגן! לא! או בשביל החור! זה! בשביל מי אתה עובד? המחבל הזה אותך יקר אבל זה... בשביל מי אתה עובד? יש לי פה בחור שרוצה לעבור מדרגות, תגיד לי אם הוא יכול. רות? לא, רק זאדה. Please go back, you can't pass. Why? That's what Are you a machine or you are a human being? human beings. Please go back, you can't pass. From the officers. Please go back, you can't pass. שאלה, אני לא מהמשפחה ומותר לי לעלות. יהודי או מוסלמי? שטח צבאי סגור. אפשר לראות צו חבר בבקשה? כן, אפשר לראות צו. אתה מפתח? אתה יהודי או מוסלמי? שאלה של החייל שלך אם אני יהודי או מוסלמי כדי לדעת אם למנוע ממני לעלות או לאשר לי לעלות היא שאלה גזענית. אתה עובד אצלו ואצל עופר בן חנה. קרא למשטרה? בבקשה, אין שום סיבה לקרוא למשטרה? הצו הזה לא חוקי. אבל אני מבין שהמג"ד שלך שמתחבק פה עם עופר בן חנה וגם הסרן שהיה פה מתלקקים פה למתנחלים, אבל וואלה מה שאתה עושה אחי, לא בשביל זה שלחנו אותך להתגייס לצבא. לא בשביל... אני מבקש תוריד ידיים. אני הולך איפה שאני רוצה. אני הולך איפה שאני תוריד רוצה. הידיים! אנחנו, אבל איפה המשימה שלך? תסביר לי מה המשימה שלך? המשימה שלך לא חוקית. המשימה שלך כרגע לא חוקית. תמשיך שקר חבר, תמשיך שקר. מה אמרת? שאתה תירה בי? אמרת שאתה תירה בי? אמרת שאתה תירה בי? אני רוצה את הפרטים שלו בבקשה. הוא איים עליי שהוא יירה בי. אני רוצה את הפרטים שלו, אביב. זה הוא? כן, זה הוא לגמרי. זה שאביב עכשיו מתדרך אותו? נהדר, כן, נהדר. אתה מצלם ומפריע לי במשימה הבאה. The government is the choices.